אני לא יכולה לשתוק יותר. תינוק יכול להרוס לכם את הזוגיות. כן, כן, אני יודעת שאת מזועזעת, אבל תני לי דקה כדי להסביר לך, ובסוף תביני למה אני מתכוונת. נכון, כולם מכינים אתכם שהחיים שלכם ישתנו כשהתינוק יגיע. אבל האמת שהחיים שלכם משתנים הרבה לפני. ברגע שאתם מחליטים להיכנס להיריון. ואת בטח חושבת, איזה שטויות האישה הזאת מדברת. הרי אנחנו כל כך אוהבים, מתרגשים, אנחנו זוג חזק, אנחנו לא כמו אחרים שבטח יישמע עליהם בקליניקה. אם תמשיכי ככה, תהי פשוט בין ה-70% מהזוגות שמדווחים על ירידה באינטימיות, חוסר שביעות רצון מהזוגיות, תקשורת גרועה. וכבר שמגיע התינוק, אתם כל כך מותשים, כל כך מרוחקים. אתם שנייה לפני התרסקות. ולא, אני לא בקטע של איומים, ממש לא. אני פשוט רוצה למנוע ממך מלהגיע למצב הזה. אני רוצה שתגיעי מוכנה, שתדעי עם מה אתם עומדים להתמודד. כי אף אחד לא מדבר על זה. מה ההתמודדויות? מהרגע שמנסים להיכנס להיריון. לפעמים זה מתעכב, לפעמים מתחילות להיות איזה תהיות, אולי אני אשמה, אולי הוא אשם, אולי אנחנו עושים משהו לא בסדר. ואחרי זה ההיריון הוא לא תמיד מה שמצפים, לפעמים זה הריון בסיכון, לפעמים בחילות, הורמונים משתוללים, לחץ, חששות, פחדים, חוסר שינה, חוסר חשק לסקס. והלידה, ואחרי הלידה, ולכן במיוחד בשביל זה, הכנתי תוכנית דיגיטלית קצרה, אבל שנוגעת בכל הנקודות שאתם צריכים לעבור, כדי שתגיעו מתואמים, קרובים, תומכים אחד בשנייה. לתוכנית קוראים מזוג למשפחה. היא דיגיטלית, ועכשיו היא במחיר השקה. אל תפספסי את ההזדמנות. אם אתם מתכננים להיכנס להיריון, אם את בתחילת ההיריון, בשלבים של ההיריון, לכל שלב יש מודול בתוכנית. זו השקעה בזוגיות שלכם, כדי שתגיעו מוכנים לבייבי החדש, ותיתנו לו את המתנה הכי יפה בעולם. הורים מאוחדים ואוהבים.